אבל קשר לפתיחה על גלעד שליט. מה איתו? אנחנו מדברים על גלעד שליט. כן. המשכתי לחשוב על זה, והגעתי לתודעה של ההורים. בדיוק אמרתי, בוא נדבר על ההורים. כי ההורים זה מאוד מעניין, יש שם שכל מאוד גדול בהורים של גלעד שליט, שהם רוצים ולא רוצים. הם מאוד רוצים, הם אפילו מוכנים לא לעשות ליל הסדר, להקריב את ליל הסדר למען בנם. אבל אלה רוצים, את חייהם הם מוכנים להקריב, אבל זה נקרא רוצים. כולנו יודעים שהם לא באמת רוצים, אבל הם עושים צעדה, אבל אנחנו יודעים שהם לא באמת רוצים. כי זה לא קרה בפועל. למה אנחנו יודעים שהם לא באמת? כי אם אבא שלו היה רעב, הוא היה עושה דברים יותר רציניים בשביל להשיג אופן. היה הולך לעזה ויורה לאנשים? אולי, כן. לא חסר מה לעשות, לא חסר מה לעשות. אם היה עכשיו מאחוריך זאבים, היית פועל הרבה יותר ברצינות מאשר שאתה עושה, בוא נארגן מחאה ולשמור על כלל הנימוס ותרבות. לא, מה זה בעיה? אני חושבתי שאתה מתכוון שזה יודעים שלא... הם דוגמה, ההורים של גלעד שליט הם דוגמה טובה לאיך בן אדם לא משיג את מה שהוא רוצה. לא, אני מבין מה הם יכולים לעשות. מה הם יכולים לעשות? אולי הם לא יכולים לעשות הרבה יותר. הם יכולים להפעיל את הדמיון שלהם קצת יותר. יש מלא אנשים שיכולים מה לעשות. הם לא מספיק יצירתיים, זה הבעיה. הם יכולים לעשות את כל מה שהם לא עושים עד כה. הם צריכים לחבור לחבורה של טרוריסטים. נכון. שישלחו אותם לפוצץ את החמאס. לדוגמה. נכון, אבל לא משנה, לא משנה, חסר פתרונות. חסר פתרונות. הם לא מספיק חזקים. הם הנהנים, לגמרי, ממש הנהנים. ולמה? רגע, ולמה? ולמה? רגע, שנייה, ולמה? כי הם לא באמת רוצים. ולמה? למה? אז א' כל כי הם לא באמת רוצים, אבל למה לא באמת רוצים? כי הם מיואשים, הם לא מאמינים שהם יצליחו. זה היוש, אתה לא מאמין שתצליח. אתה אומר, עזוב, אין לי כוח, אז אני גם אבוא לפה וגם לא אקשיב, כי בכל מקרה אני לא אצליח להבין. וכמו היא בדיאטה, אומר, אתה בכל מקרה זה לא יעזור לי. אחרי כבר ניסיתי וזה לא עבד. אז אני אבוא בשביל המצפון, אבל אני לא אנסה, כי בכל מקרה זה לא יצליח. אני לא שמאמינים קצת בתוכם, זה לא חוד שלא מאמינים. הם מאמינים? מאמינים אולי קצת. אז יש לך שתי שאלה. כן, אז בואו, מה השאלות? בואו נתחיל מהשאלה הראשונה. שאלה א'. תקשיב, בואו אני אסביר לכם איך משחררים את גלעד שליט. הסברתי את זה פעם בווידאו, אם מישהו המקשיב היה שומע. אני אסביר את זה. בואו נשלח את זה לראשון. ואני אשלח אותו להיות... נשלח את זה קלטת להורים שלו, מי שכמה. לא נשלח. מה פתאום? אל תשלח. מה זה קשור? למה זה צריך? למה היא רוצה את זה? אני רוצה לדבר על שטויות. טוב, בוא נתרכז. רגע. אולי תיפגש איתם, תסביר. תעצור. היא מדברת שטויות, אני מדברת שקר. כי את לא בטוחה שהיא זה. אל תגלגלי אלה שזה שטויות. למה היא ילתה נושא? אני אומרת. כי מעניין אותה להפיץ השכל שבדבר. לא מעניין אותה זה. איך הגעת לזה שזה שטויות? אולי זה לא שטויות. איך משחררים אותו בפשיטות? איך משחררים אותו בפשיטות? כשרוצים לפתור בעיה, שלב ראשון אתה צריך לדעת מי אחראי לפתרון. מי אחראי בסוף לקבל את ההחלטה? החמאס. החמאס ומדינת ישראל בסוף. יש מחיר ידוע. אני לא אומר שצריך לשחרר, שלא יהיה ספק. לא אמרתי שצריך לשחרר, אני אומר בעיקרון, אבל יש מישהו שאחראי. מי אחראי? ראש הממשלה, מי שצריך לחתום בסוף על הצ'ק. כמו אתה אומר, בוא נלך לדבר עם העובדים, אתה רוצה שיקבלו אותך, לך לבוס, מה אתה, זה לך לראשון, בשרשרת. ראש הפירמידה. הוא בסוף צריך לחתום, הוא בסוף יקבל את ההחלטה. אני לא אומר שהם צריכים לעשות את זה, אולי טוב שהם לא עושים את זה. ולכן אל תשלחי להם את הקלטת, שהם לא עשו את זה. אבל בעיקרון, הלוגיקה פשוטה. אתה צריך ללכת לשורש, כשיש לך בעיה, לך לשורש, מי יוצר לי נפרדות? השכל, בוא ננסה להבין את השכל בשורש. השכל יוצר לי את חוות הנפרדות, אז בוא ננסה למצוא את מה שיש לפניו, את העוקץ של, את העוקץ של השכל. עכשיו, מי אחראי לחתום על העסקה? ראש הממשלה. עכשיו, מה האינטרס עכשיו? מה זה ראש הממשלה? ובסך הכל בן אדם. שיש לו רצונות אינטרסים. מה האינטרס של ראש הממשלה? שיהיה לו טוב. שיהיה לו שם טוב. לדוגמה. שיהיה לו טוב. שיהיה לו טוב, כן, בגלל זה הוא בקשר רק עם אנשים. שימשיך להיות ראש הממשלה. אינטרס של ראש הממשלה זה שיהיה לו טוב. אם לא יהיה לו טוב, הוא יעשה הכל כדי שיהיה לו טוב. הוא אפילו יוכל חצץ. סתם, יעשה הכל. כל מה שזה, כל בן אדם עושה כל מה שהוא יעשה לו טוב. כל מה שהם צריכים לעשות, זה הם לגרום לראש הממשלה, שהוא ירגיש מספיק רע, מזה שהוא לא חזר לפה, זה נכון, אני... ואיך עושים? לא חסר דרכים. אני ממש עושים, אם ימאס לו בלילה, מזה שהוא לא ישן טוב או משהו כזה, אם המחשבות התחילו להציק לו בראש, אז הוא ישחרר, זה כל הסיפור. נכון, אבל מה הם עושים? עושים מלא דברים, חוץ מאשר להציק לראש הממשלה. אפשר להגיד שממש הדמת אותי בתשובה. לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה. זו תשובה פשוטה, אני אתן לכם דוגמה. לפני ליל הסדר,
הם נפגשו איתו שעה וחצי. מה עשו אחרי שהסתמה הפגישה? שימו, יצאו החוצה לשבת על המדרכה. אז היום היה שאלה, האם הוא היה צריך להזמין אותם או לא צריך להזמין אותם. אבל להם שכל בקודקוד אין, למה? אם אין להם שכל, למה אתם נותנים לעשות ליל הסדר? אם אתם על המדרכה, אז תציקו לו שגם הוא לא עשה ליל הסדר. הם יכולים, יכלו לעשות רעש תקשורתי. אנחנו לא ניתן לך לעשות ליל הסדר עד שאתה לא תביא את הבית. לא, אתה יכול לחיות בכלל. אני לא מפנן את הבית, אני לא מפנן את הבית בכלל. בדיוק. לא משנה, אני מדבר. לדוגמה. אם אתה רוצה, יש פתרונות. הם מעדיפים להיות מנומסים מאשר הבן שלהם. בקיצור שיתאבדו על מה שהם רוצים, שלא יהיו... שאתה רוצה משהו באמת. שלא יהיו... לא מוכנים למות, לא מוכנים להיות מנומסים. מבחינתי, ולמה? ועכשיו אני אתן לכם עוד שכל. אם הבן שלי היה חטוף, הייתי קופץ על ביבי. ואני אתן לכם עוד שכל. קופץ עליו מאחור. אבל יש מאבטחים. תזכור שגם יש מאבטחים. עכשיו תקשיב אותם. הייתי קופץ עליהם גם. שאני מביאה את התקשורת. אבל אז גם אתה תהיה בשביל. שכל עם ישראל לא יעשה סדר. שכל עם ישראל לא יעשה סדר. אז אפשר לביבי עושה. כמו פיגוע כזה. בחורה קשוחה. עכשיו בוא נתקדם. תקשיב שם קשר. תקשיבו. עכשיו בואו אני אסביר לכם למה ההורים של גלעד שליט לא נחושים להוציא אותו. אחת מהסיבות, כי יש הרבה סיבות לא להוציא אותו. כי גם הם בלב שלהם, מצד אחד, אם זה לא היה הבן שלהם, יותר טוב שלא הוציאו אותו. אם עכשיו הייתי שואל את אבא של גלעד שליט, אם זה לא היה הבן שלך, הייתם לשחרר אותו, הוא אומר, לא, מה פתאום לשחרר אותו, לא צריך. מה, שעכשיו יהרגו כל אלה שמתו, מה מפחדים? גלעד שליט עוד חי, שלא ימות. אם הוא יצר, הוא לא ימות. כאילו, אם יוציא אותו מהכלא, הוא לא ימות. אבל עכשיו הוא ימות, שלא ימות בכלא, כאילו, שיקבר פה ולא יקבר שם, זה ההבדל. אבל עכשיו, כל החיילים שמתו כדי לעצור את הטרוריסטים, זה זרוק לפח. כל החיילים שעוד ימותו מהטרוריסטים ששוחררו, זה זרוק לפח. העיקר שהוא לא ימות. מה? הרי אם הבן שלך היה מת, היית חושב שאתה צדיק גדול. אז הבן שלך עוד חי, תגיד לו שהוא חי ולא מת. אז אולי זה הסיבה שהם לא עושים את זה. זה הסיבה. במקום שמחים לזה. זה הסיבה שההורים של גלעד שליט לא נלחמים עד הסוף, כי בתוכם יודעים שזה יותר טוב שהוא יישאר שם. כי המצפון שלהם אומר להם נכון. כאילו זה כמו זאת עם האחזיה. מצד אחד היא אומרת, מה, אני לא יודע, אני אגיד שלא צריך לשחרר אותו, לא נעים, זה הבן שלי, מה, לא אכפת לך והבן שלך? אז טוב, אז בוא נעשה הפגנה, וזה, נצא ידי חובה. ומצד שני, אתה הרי בטוח אחר יודע שהוא, אתה לא אמורים לשחרר אותו. כי הנזק יותר גדול מה... זה גם פה גם שם, לא או עד הסוף פה, שם... בגלל זה רואים אותם מפגינים ומחייכים, זאת אומרת, הם במצב של סתירה עצמית. ולכן גם הם לא נראים ברורים. נכון. הבנו? כן, אז מה רציתי לשאול? בואי נדבר. או שקיבלת תשובות. לא. קיבלתי תשובות אחרות. כן, אוקיי. במקום של התודעה, של האחדות. אוקיי. במקום של... מה הם היו אמורים לעשות אם היו בשכל של האחדות? תשובה את מה שהם עושים עכשיו. הייתי זה פשוט. ומה הם מרגיש במקום הזה? הם עושים את אותו דבר כמו עכשיו. הכל חיים כמו עכשיו. הם עושים טוב? הם הולכים לפי הראשון? אין טוב או רע. הם הולכים לפי הסדר של האחדות עכשיו? אין להם ברירה בתכלס. יש אלוהים, הוא מחליט להם מה הם יעשו, מה הם ירצו, מה הם יחשבו, מה הם ירגישו. אין להם, את שואלת אותי מה הם אמורים לעשות, כאילו שיש להם בחירה. לא, אני לא שואלת אותך את זה, אני אסיים לשאלה. אני אומר על העיקרון, אין להם בחירה. אלוהים מחליט לו, קום, הוא קם. צעק, צעק, לא צעק, זה הכל. אז מה זה דיבורים האלה שלנו? סתם. גם אלוהים רצה שאני דבר על דברים. אוקיי, תמשיכי. מבחינת ההרגש שלהם כהורים שהגיעו לאחדות, נניח הגיעו לאחדות, אז אין להם הרגש כבר שצר להם על הבן שלהם כי הוא הבן שלהם? תשובה, גם כן וגם לא. תמיד יש גם וגם. שימו לב משהו יפה על רבי נחמן. רבי נחמן אמר... רבי נחמן אמר כמה דברים. קודם כל, כשמתו לו הילדים, אז הוא אמר, אם לא היה המשוגעים האלה, אני מוסיף את המשוגעים האלה, אם לא היה המשוגעים האלה שיושבים שבעה, לא הייתי יושב שבעה, מה, אני טיפש לשבת שבעה? כי אלוהים רצה את זה. כאילו, מה הקטע? מה אתה נאחד? הביאו לך בובה. גם באמת דתי, כאילו, הגיוני, כאילו, אם אלוהים. הוא אמר, אפילו עכשיו הם יותר קרובים לאלוהים. היה טיפש אחד בפייסבוק שכתב. ואני עוד פעם? לא. מה היה הראשון שפחות היית היום? הוא כתב, אלוהים לקח אותם, עכשיו הם קרובים אליו יותר, למה צריך להסתה? היה אחד שאמר שביום שאלוהים ברא אותך, זה היום שהוא לא יכל שהעולם יהיה בלעדיך. אבל הוא לא זוכר שיש גם תהפוך, היום שהוא לוקח אותך, רגע, ועד אותו יום הוא לא רצה אותי? אבל אצל רבי נחמן זה היה הפוך, כי רבי נחמן אמר, אם הוא לוקח אותך, אני פה זמור שהוא רוצה אותך קרוב אליו.
אומר שהוא זורק אותך לפה, זה אומר, עזוב, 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 אני מה, לך לשם, לך לשם, שכח ממני, אל תציק לי יותר. עכשיו, אצל רבי נחמן שנפטרו לו ילדים, הוא אמר, עכשיו הם קרובים יותר לאלוהים. יש שני צדדים למטבע. יש כל מה שאת רוצה. מצד שני, כשנפטרו לו ילדים, הוא גם בכה. הוא אמר, מה צריך לצאת מזה? כאילו שהבנים שלו היו צריכים לצאת דברים טובים ולא יצא. יש את כל הצדדים. אבל כל הצורות הן הפרספקטיבה של אלוהים. הבנת? של עצמך? כן. והפרספקטיבה של הכל מתאים לך. ככה זה מתאים לך. מתאים לך להיות עצוב, ומתאים לך לא להיות עצוב, ומתאים לך שזה ככה, ומתאים לך שזה הפוך, ומתאים לך שזה לא מתאים לך. מה שאתה רוצה, הכל מתאים לך. אני אגיד לך, לדעתי כאן, אני יכול להיות שאני טועה, היה תחושה של הרבה אנשים שכאילו, חווים כאילו שבדרך הזאת כאילו נעלך הרגש, כאילו הרגש כאילו כבר לא קיים. אני שמח בשבילם, זה בעיה שלהם. לא, אני שואל, הרגש... אז זה שאלה אחרת, אתה תכף תשאל אותה בנפרד. דווקא יש יותר רגש. זו שאלה מספיק חשובה כדי שנדבר עליה בנפרד. אם באחדות יש רגשות או לא, תכף תרשום, נדבר. זאת השאלה. אוקיי, זאת השאלה, לא, אני רוצה רגע... חכו. לא, רגע, חכו. תמתין. גלעד שליט, עוד תובנה לגבי הנושא של ההורים שלו. נו, שמישהו הביא איזה תובנה. למי? לגבי ההורים של גלעד שליט. להביא תובנה? כן. אני חושב שבאיזשהו מקום אני מניח שגם, למרות שזה נשמע אולי במחשבה ראשונה לא סביר, אפילו לא הגיוני בכלל, באיזשהו מקום הם נהנים גם עם כל מה שקורה. יש איזושהי תהילה סביבם. ואולי אפילו המדינה מממנת אותם באיזשהו מקום, שהם נהנים מתרומות. נכון. באיזשהו מקום אני חושב ש... הם לא רודים בזה, וזה גם נקודה. כן, אני רואה את החייכים בעיקר, אני רואה את אבא שלו, כל הזמן אחר. אז מה אם הוא מחייך? מה? לא, אז מה? אז זה אומר משהו. זה אומר הרבה מאוד. יש להם עניין. זה אומר להם לחייך שהוא שמח, ויכול להיות שהוא בכלל עצוב. תקשיבו. זה יכול להיות, אתה לא תבכה כשאתה שמח. נו, באמת. זה יצא עצוב. נמאס לו לבכות, תתחיל לשמח. עכשיו תקשיב. לא משנה, לא משנה. שנייה, משהו אחר. מה יש, מה טוב בחיים של הורים של גלעד שליט עכשיו יותר מאשר לפניהם? זה בוא נשאל. הם בלב הקונצנזוס, מה זה? הם מלאכים כאלה. מה טוב להם? נכון. כולם באים ומדברים איתם, הם מרגישים חשובים. מה יש להם היום שלא היה להם? יש להם משמעות. יש להם סיבה, למה לקום בבוקר? פעם אבא שלו סתם היה קם, אמר, למה אני חי? דוגמה. לפני שנגיד בוא נדבר על נגיד על אבא של גלעד שליט כבן אדם, לפני שגלעד שליט נולד, אין לי מושג יש לו ילדים אלו, נניח בן אדם לפני שיש לו ילדים, אז הוא אומר, למה אני צריך לעבוד כל כך קשה זה? עכשיו שיש לו ילדים, הוא אומר, לפחות יש לי תירוץ, למה אני צריך לעבוד? עכשיו שנייה. עכשיו ברגע שהילד גדל, הולך לצבא כבר, אתה אומר, אני כבר לא צריך לעבוד בשבילו, אז למה אני עובד? עכשיו יש לי סיבה, למה אני עובד? נקנה בבית. יש לי מטרה, יש לי תכליתיות. הנפרדות יצרה לא משמעות. פעם הוא לא הבין למה הוא חי. עכשיו, מה, אני לא סתם חי, אני חי משל שהוא יחיה. יש פה שכל גדול. מה, אני סתם? אתה חושב שאני סתם? תראה איזה אבא מסור אני. עכשיו, דבר נוסף לדוגמה, נגיד שיש להורים... יש לי מה שאתם את זה לפנימיות בכל אופן? שבן אדם יוצר לעצמו בעיה, כדי שיהיה לו כאילו מה לעשות. עכשיו, בן אדם... אמרנו, יוצר לעצמו תכלית. עכשיו, עוד נקודה למחשבה, לדוגמה. נניח שאבא של גלעד שליט, נניח, הורים שלו, שהוא היה ילד, הוא רב עם איזה מישהו בכיתה. ואבא של גלעד שליט, נניח, בתת מודע שלו, היה לו במצפון שהוא לא מספיק טוב, הוא לא מספיק בן אדם טוב. ומישהו פעם שאבא של גלעד שליט היה צעיר, אבא שלו, אז מישהו אמר לאבא שלו, אמר לו, תקשיב, אתה יודע, אתה בן אדם לא טוב, אתה בן אדם לא מוסרי, לא אכפת לך. יכול להיות שאפילו גלעד שליט עצמו, כשהוא היה קטן, אמר לאבא שלו, אתה לא אוהב אותי, אתה לא זה, אתה לא זה. עכשיו, אבא של גלעד, ההורים שלו חווים סוג של זיכוך. כן, אנחנו עושים למען הילד שלנו, ואנחנו עושים, יש לזה שם. מעניקים לו אהבה. יש לזה שם שאתה עובר תיהור כזה. ויתכן שיש פה הרבה צביעות שאנשים... לא זוכר, שאני לא קורא בזה. כן, אבל הוא בסך הכל בן אדם, הוא פועל אינטרסים. הבנו? יש את כל השיקולים, וכולם בני אדם, וראש הממשלה יש לו כאילו את השיקולים שלו, שהוא אכפת לו מהמדינה, ובכלל אכפת לו ממה שחושבים עליו. יש את כל, וכולם מאמינים לכולם, וכולם מחייכים, וכולם יודעים שכולם עובדים על כולם. כן, כאילו, אתה יודע שתופקים אותך ואתה חייך, ככה זה עובד, זה עובד.